אומרים שיש להם ניסיונות לא מחופשי, מחרדים שהולכים באופן זה שחס ושולם מושך את העיניים. בפרט עם זאת יש איש, ראי אחת של אשתי, ירור אחד שמשמרנו זה אש מחלו. של מושג מה זה? נאירו, נאירו, והיצר עובד. אני שמעתי מפי מויר ורבי רב שלם עזר נויר בהחזך את צד כמוכי. הוא אמר לפני 50 שנה, אם הייתה באה אישה לירושלים עם פאה, היו סוקלים אותה במנה. הוא אמר, הפאה של אז אומר, אפילו עבר היה רואה שזה פאה, זה הקש. היום הוא אומר, אני לא יודע אם הולכים עם כיסוי או בלי כיסוי. הוא אמר, אצלי זה מרוס מאוד. כמו שלמה דובר דוימה, מאחד שאוכל בשר כשר, ועושה כל ההשתדלות שיראה שזה דבר. על זה הרי אף אחד לא קרה, איזה הפקר. פייר, פייר, זה מחדיר לו רואה. סופרת היום. אני נשאר היום, כמו שאבא ראשי כל פניו פשטו בו, נשאר לך, כמו רגע בו, כמה כיף, כמה טעם, אם לא אנחנו היינו נמצאים את זה, אני נשאר.